Dimmi di però partire la Palestina. President, has Prime Minister Netanyahu, first of all, to the people of Israel, thank you for this incredibly warm welcome. This is my third visit to Israel. So let me just say, shuv ba'aretz. I'm so honored to be here as you prepare to celebrate the 65th anniversary of the free. Good girl, good girl. Just stand there. Don't move. No. Emma will play with you soon. 3,000 years ago, prayed to God here. After centuries of exile and persecution, was a rebirth. Today, the sons of Abraham and the daughters of Sarah are fulfilling the dream of Abraham to be masters of their own state, just as we have for these past 65 years. The United States is proud to stand with you as your Israel, the first stop. כשהתחלתי את כהונתי השנייה כנשיא, זו התחנה הראשונה שלי מחוץ למדינתי. זה לא במקרה. באזור הזה רוחות שינוי מביאות גם תקווה וגם סכנות. אז אני רואה בביקור הזה הזדמנות לחזק מחדש את הקשר היציב בין המדינות, להדגיש שוב את התמיכה שלנו בביטחון הישראלי וגם לדבר ישירות אליכם ואל השכנים שלכם. ואני רוצה להתחיל עכשיו. ואני רוצה לענות על שאלה שנשאלת על היחסים שלנו. השאלה היא למה. למה ארצות הברית עומדת בצורה כל כך יציבה ונחושה לצידה של ישראל? התשובה פשוטה. כי יש לנו סיפור משותף. To be a free people, פטריוטים שהחליטו להיות אנשים חופשיים במדינתם שלהם, חלוצים שעיצבו במו ידיהם מדינה, גיבורים שהקריבו כדי שיהיה חירות, מהגרים מכל קצוות תבל, שכל הזמן מאתגרים את החברה המגוונת שלנו. אנחנו עומדים יחד כי אנחנו דמוקרטיה. זה דבר מעט מבולגן ומעט רועש, אבל דמוקרטיה זה הדבר הטוב ביותר, הצורה הטובה ביותר למשל שיצר האדם. ואנחנו עומדים ביחד כי זה יוצף אותנו למשגשגים יותר. המסחר בינינו, יותר עבודה, השותפות בינינו במדע, ברפואה, בבריאות, מביאים אותנו קרוב יותר. לאנרגיות חדשות, לתקפות חדשות ולהנצורות חדשות בתחום ההייטק, בכלכלה הגלובלית. ואנחנו עומדים יחד כי יש לנו מחויבות משותפת לעזור לבני אדם ברחבי העולם. כשיש רעידות אדמה, כשיש שיטפונות, הרופאים שלנו נוסעים להפיל אנשים, כך גם כשאנשים סובלים. אפריקה ואפריקה. ואנחנו עומדים יחד בגלל ששלום חייב לבוא לארץ הקודש. למרות שאיננו פקוחות ואנחנו יודעים שיש תקנות, אנחנו לא נאבד את החזון של ישראל שחיה בשלום ובשכנותיה. אז אומר בצורה פשוטה ביותר, ארצות הברית עומדת בצדה של ישראל כי זה האינטרס הביטחוני שלנו לעשות. זה הופך את שתינו לחזקות יותר, זה הופך את שתינו לשגשגות יותר, זה הופך את העולם למקום טוב יותר. That's why the United States was the very first nation to recognize the state of Israel 65 years ago. By the Star of David, stars and stripes, and that's why I'm confident when declaring the alliance is a term. And so I'm saying here, in a more secure way, that the United States is a
עוד מילה בגלל. אני אשאר מילה בגלל. הוא מאוד חם של אובמה שמקשר ומחבר את שתי המדינות.